אז לא כל כך יכול לראות כאן, אז מיטים וכזה סרטון חדש. רועי, לאיפה אתה הולך? טוב, אל תבוא לעזה, אני לא יודע לאיפה לא הולך. אוי, פאק. תן לי. תן לי. פלז, פלז. אני הולך שנייה לצ'סטים. בוא אוקיי, נוץ כאלה. חבר'ה, טרגט על כולם. אלפ. טוב, אני כמו כל הטרגטרים המניאקים. הנה עליי מהאירון. אין, זה לא זו, אני עושים. יאללה, לנקרי, הוא בטח ישראלי. נו ברור, קריפר על הגב. פאטמה. אל תעשה לו. סורי אם אני אתן לך בקייס. זהו, הוא יתהפך עלינו. קח בוסטים. יש לך לייק. עשית כבר את העיקוף? לא, זו אנגלית. פיטמה. טוב, אני אעשה לו את העיקוף. אל תבוא לי בקייס. אני כבר פה. איזה נוב הוא היה? או שלא. נו אשר. אני אעשה לו עוד עיקוף קטן. מסכנון. טוב, בוא. זה היה כזה דורש קייס. ראיתי מישהו, אתה רואה אותו? אוס, תראה, נובסקלי קטן תראה איך שלי. כואב לקקטוס. תסתכל. זה הקיר. תראה איך כואב הקיר. לקקטוס. אל תהיה טוב, יותר מדי. אלפ, פלוס. עובד. כן, בחזיים. טוב, בוא נראה. נו, אני בובי, בוא תנה בלתי נראה. אני אפתור במשהו בא אליך. מה? בוא, אני צריך למלא חיים. צריך לוט? ונעשה... אני אנשאר לא, אני מת. סבבה? נעשה זה. לא, עשיתי. תודה, שקלה. צריך פוד? קח את הדג, לא צריך אותו, לא אוהב דגים. אני אוהב רק מבושלים. אליהו מושך את הגזר. מי זה היה? סבא? אתה רואה אותו? שמתי אנטי. ראית איזה פגיעה? כבר, עזוב אותו. מה דג יעזור לך בחיים? מנחית אליך רקטה. בוא. עוד, מנחית אליך רקטה. לא, אין לי כל כך דברים. אימא'לה. כן. יש לי. מה קורה חיבוק סקלה? פאק, רגים של הריצה. איפה הוא? בוא נלך להרים שם, לא? סטמפר? נראה לי לבוא אליי כמו איזה נינג'ה. וואי שיט, זה רק שתי אני רואה אותו. דיימונד בוט. אתה נצא עליו? מחשב לך להינצח? צריך פורשן. ספיד. בסדר. אני יודע. קר אותו. נחזור אליכם בסיבוב הבא. וחזרנו אליכם. טוב. לאן נלך אתה אומר? איפה אתה? אז נלך לחוף. אפס. טוב. תפתח סטראוט. כן, נראה. יופי. אל תהרוג. תעשה. אני פה. לוקח לי צ'סט לי זאת. אני אלך לצ'סט שמאחוריי. עזוב. סיבוב ראשון אני לקחתי. איפה אתה? אני לא איתך. סטון סוד. עזוב אותה. נעשה טארקט, תסתיבנו בזה. עזוב אותה, נו. בוא למערה. רגע. אין שם כלום. בוא, אני הולך לסתיבנו בזה. טוב, לא משנה. תתן לנו לכם.
הלפ, פליז. לא משנה, הוא לא בא אליי. קח פוסט. הוא הסטיק! מה זה אותו? קקטלק. הוא הולך להרוג קורבנות אחרים. רוצה לרצוח אבל אנשים. אני לא איתך בכלל. הנה הוא, הנה הוא. זה קורבן, זה אני קורבן יוצא עם מה זה סטונסון. נוב. ועוד עם סטונסון. לא, זה עם סטיק. הנה, יש לי. מישהו פול גולד. איפה? ברח, ברח, ברח. תברח, תברח עוז. כן. טוב, נחזור לכם בסיבוב האחרון. בסיבוב האחרון. וחזרנו אליכם. טום טום. בוא נראה את הסטטיקס שלי. מה היה פיקסל? גיימסקוויט 0. כן. טוב, לך אני גם בא, אוקיי? לא, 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 לא. אופס, אני גם בא. מאחוריך, מאחוריך. מה אתה עושה? מה, אתה דפוק? אני עוקף אותם. כמעט. תן בי בוסט. אנחנו כאלה שמצלמים איי פיקסל כי בא לנו. אני מחכה, תן לי לעשות ספרינט. תפיל אותו, תפיל אותו. לא משנה, בוא למראה. אני פלפל. כן, אני יודע, אבל יש לי לאגים. בוא למערה המזרחית. בוא למערה המזרחית. בוא למערה המזרחית. נו בואי. רואי. יאללה, כולה אהרון שפט. מה בעיה להשיג? הוא לקח את האיירון שפט? הרגת אותו? הנה, בת שאתה לא הזרקתי אהרון שפט. לא. אני לוקח... כן. אני אתן לו איטים, אני רוצה את האיירון צ'סטפלייט, שאין לנו. כן. מה הבעיה להשיג? מישהו נוב. R.I.P. אבל אני מת. לא. במערה המזרחית. חבר'ה, זה לא התקה, באמת שזה המערה המזרחית, נשמע לכם. תן לי את הסטנסור שלו, יא מניאק. מת. מה אכפת לי? אני מגיע לצרה. איפה הוא? רואי קילה בא לצרה רואי קילה בא לחלץ את הצרה. שכחתי אל תצלח לבחור בניקון אחוריך. רואי קילה מגיע לחלץ את הצרה טילה. קדם. ניקולאי מודנקס. אוקיי. חביבני. הכל בפסט רואו שלו. אופס קלה. אני מת. מה? סקאוט? טוב. נחזור לכם בסיבוב הבא. אז לא יהיה סיבוב אחרון תנו סאבים אם אהבתם, לייק אם אתם אוהבים. אבל סאב זה בעצם להירשם לערוץ. אם תאהבים את כל הערוץ תירשמו. אז יאללה. בטח הוא ישגר גם. אולי הוא ישגר. אבל זה האחרון.